שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק בסערות במערכת הפוליטית, איך לא, במלחמת הקולות בין ראש הממשלה נתניהו ליושב ראש ימינה נפתלי בנט, ונעסוק גם במשפט של הנאשמים באסון נחל צפית. היום נמשך שלב ההוכחות, אבל אנחנו פותחים עם הדיווחים. עדכוני הקורונה, אומרים ערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו. תמונת המצב מוסיפה להיות מעודדת. כן, תמונת המצב בהחלט מוסיפה להיות מעודדת גם הבוקר, כאשר מקדם ההדבקה יורד ל-0.76, וזה בהחלט שיפור משמעותי. גם אחוז המאומתים יורד מתחת אל ה-3%, ואנחנו בהחלט יכולים לבשר על נתונים שהרבה מאוד זמן, אולי אפילו מאז הקיץ האחרון, אנחנו לא זוכרים כמותם במדינת ישראל. הירידה הזאת מפתיעה גם בכירים במשרד הבריאות וגם בכירים בכלל מערכת הבריאות הישראלית, שלא ציפו לכך, ודאי לא אחרי פחות משלושה שבועות מפורים, שכמובן ראינו שם מספר הפרות הנחיות. יתרה מכך, אנחנו יכולים לדווח איזושהי התייצבות בירידת החולים הקשים. הדבר הזה לא מאוד מדאיג את מערכת הבריאות, אבל בהחלט הם עדיין שמים לכך לב, כי עדיין יש מחלקות קורונה שהן עמוסות, עדיין גם שם מתמודדים עם תחלואה קשה, אבל לצד זה אפשר באמת לברך על כך, שמשל בבית החולים איכילוב, אחד מבתי החולים הגדולים במדינת ישראל, היום סגר את מחלקת הקורונה האחרונה שלו. ועוד עדכון קצר, לפני דקות אחדות, דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי מערך הציבור, אומרת את הדבר הבא: אנחנו נאלץ לעשות בדיקות סרולוגיות גם למתחסנים, לעקוב אחריהם בכדי לדעת האם החיסון משפיע לטווח ארוך, ויתרה מכך, שעדיין לא חלפה הסכנה בקרב הידבקות ילדים, כן. שכן, אמנם הם לא חולים בצורה קשה, אבל הפוסט קורונה, מה שאנחנו מדברים עליו לא מעט, כן. יכול להיות משמעותי גם בגילאים מאוד צעירים. כן, אז אם הזכרת באמת ילדים, כל הזמן מתנהל הדיון, האם צריך לפתוח את בתי הספר לגמרי. אתמול שר החינוך גלנט מבקש לפתוח למעשה את בתי הספר גם בערים האדומות. איפה זה עומד כרגע? כן, אז למעשה יואב גלנט רואה את התמונת מצב הכללית, וכמובן שומע לרחשי ההורים שבאמת רוצים לחזור גם בערים האדומות, שיש לציין שלאט לאט ממשיכות ומתמעטות, ורוצה לפתוח את הלימודים גם בערים האדומות בהתאם למגבלות יחסית מעטות כבר החל מיום ראשון הבא. הוא ביקש ודרש כבר לאשר מהימים הקרובים, אבל ככל הנראה בגל הפתיחה הבא יאושר חזרת לימודים גם בערים אדומות, שככל הנראה הדבר יהיה ממש שלושה ימים לפני הבחירות לכנסת ה-24. כן, והיום סגן שר הבריאות יואב קיש אומר באופן נחרץ, לא יהיה עוד סגר עד פסח, מה שאומר שאפשר לנשום לרווחה. החיסונים עובדים, כנראה שנראה חזרה מהירה לשגרה. כן, ללא ספק יואב קיש אומר מה שגם פרופסור ראש מצטרף אליו, בעצם לא יהיו מגבלות בפסח, אפשר באמת להרגיע את הצופים שלנו, ויתרה מכך, עוד דברים ייפתחו, ואנחנו באמת יכולים לראות את החזרה לשגרה כמעט מלאה, שצפויה להיות כמעט טוטלית החל מראשון הקרוב. אבל עדיין חשוב לציין שיש את כל מה שקשור בכל מה שקשור בזהירות אישית, שזה כן. גם המסכות וגם הריחוק החברתי, שאלה הם הנחיות שעדיין ילוו אותנו לתקופה ארוכה, כי הקורונה, כפי שכבר ראינו, אמנם כרגע נמצאת בירידה, אבל יכולה להתפרץ בכל שלב. הלל, תודה רבה. בשמחה. מי היה מאמין, אבל בעוד שבוע ויום שוב, עם ישראל ימצא את עצמו בקלפיות, בפעם הרביעית, בינתיים הרוחות מתלהטות, וראש הממשלה נתניהו ויושב ראש ימינה נפתלי בנט דורשים זה מזה להתחייב לממשלת ימין. אפרת פינקל, כתבתנו הפוליטית, מהי סערת היום? ערב טוב, אכן, שמונה ימים לבחירות, והקרב בין הליכוד לימינה עולה שלב. כרגע האסטרטגיה של בנימין נתניהו היא טיפ-טיפה להקטין את בנט, להקטין את ימינה, כדי שבנט לא יהיה במסע ומתן בעמדה של לדרוש איזושהי רוטציה. הוא רוצה אותה כרגע בעמדה קצת קטנה יותר, שייכנס כשר מן המניין בממשלתו. אם אנחנו מתייחסות גם להבטחה של בנימין נתניהו להקים ממשלת ימין על מלא, הוא בעצם חייב את בנט כשר בממשלתו בשביל להגיע באמת ל
61 מנדטים. אתמול תקף נתניהו את בנט ואמר, לא שמעתי אותך אומר שלא תשב עם יאיר לפיד. בימינה החליטו להחזיר בחזרה במטבע חזקה, ובכנס הג'רוזלם פוסט אמר בנט, אם אני אראה יכולת שתקום ממשלה רצינית, מקצוענית, עם שרים כמו אלון דודי ואילת שקד, גם אם אני לא אעמוד בראשה, 3 נקודות, אני לא מקדש את התפקיד, זה בדיחה, מתעסקים פה כל היום ברוטציות. 3 הנקודות האלה אנחנו מבינות פחות או יותר שהאמירה היא, הוא יכול לשבת תחת נתניהו, אם הוא יראה שבאמת תקום פה ממשלה רצינית. אפשר לצרף את זה אגב לאמירה שלו, לפני שבוע כבר שהוא אמר שהוא לא יישב תחת יאיר לפיד. אפשר להבין מזה, אם אנחנו מתעלמות רגע מגדעון סער, שכרגע אנשים לא רואים אותו כאופציה מאוד אפשרית על הפרק להקמת הממשלה, שבנט בעצם אומר במילים אחרות, אני יישב תחת נתניהו. כן, אבל את יודעת, בישראל כמו בישראל, מה שקורה לפני הבחירות ומה שקורה אחרי הבחירות, זה שני דברים שונים, ואם יאיר לפיד יציע לו רוטציה, אין לדעת במה הוא יבחר, באיזה תרחיש הוא יבחר, או באיזו ממשלה הוא יבחר. כרגע אכן קשה לדעת, אבל כן אפשר להגיד שדווקא מכיוונו של בנט נשמעו לא פעם אמירות די נחרצות בעניין הזה, שהוא ודאי לא מתכוון לשבת תחת לפיד, ייתכן אולי שבשיתוף פעולה איתו, אבל האמירות האחרונות של בנט בהחלט קצת מהמאמות את האיום הזה שמגיע מכיוונו של נתניהו, שבנט בעצם הולך להקים ממשלת שמאל עם לפיד, כרגע זה נראה התרחיש שפחות עומד על הפרק. כן, מה שבטוח משעמם לא יהיה בבחירות האלה. אפרת, תודה רבה. תודה. תודה. בבית המשפט המחוזי בבאר שבע נמשך היום שלב ההוכחות במשפטם של הנאשמים באסון נחל צפית, מנהל המכינה בני ציון יובל כהן והמדריך אביב ברדיצ'ב, מוטי קסטל כתבנו, אני מניחה שהיה דיון טעון מאוד. נכון, היה דיון טעון מאוד היום בבית המשפט בבאר שבע. אותו אסון של נחל צפית, אסון מחריד, בו נהרגו 10 מתלמידי מכינה קדם צבאית בני ציון. היום בשלב ההוכחות העידה המדריכה נועם דור, היא טענה שהמנהל המכינה למעשה, הרב יובל כהן, והאחראי על תוכניות, אביב ברדיצ'ב, צחקו, ממש צחקו, היא אומרת, על התכתובות שלה שבהן היא מטריעה מפני סכנה ממשית. היא אומרת, כתבתי בקבוצה כמה וכמה פעמים שאמור להיות שם שיטפון גדול. אביה, הוא מפקד יחילת החילוץ, הוא גם אומר לה, אל תיקחו צ'אנס, הדבר הזה מסוכן. היא אומרת, כתבתי כמה פעמים בקבוצה, ואנשים ממש צחקו עליי, אמרו, הדבר הכי גרוע שיכול לגרות זה שלא יצאו לטיול ולא יראו שיטפון. היא מתארת איך במשך זמן רב מתכוננים לטיול הזה, בנחל צאלים בכלל, ואז בגלל חשש לשיטפונות מזיזים את זה למעשה לנחל צפית. וכך היא אומרת בבית המשפט, בשלב מסוים שחששתי וכבר נכנעתי כביכול לדברים הללו, חלק מההורים אומרים, גם אם האנשים יקבלו עונשי מאסר ממושכים, זה לא ירצה אותנו, אנחנו רוצים למנוע את האסון הבא. כן, ההורים כאמור רוצים שהצדק יעשה. מוטי, תודה רבה. תודה. תודה ליטל. חמאס חושף את אמש את מועצת השורה שלה ברצועת עזה, ימים אחדים לאחר שהסתיים תהליך הבחירות שם בעזה. הבחירות לזרוע הצבאית של חמאס, נוכחות רבה במועצה, ועכשיו ממתינים בארגון הטרור לתוצאות הבחירות ללשכה המדינית של חמאס. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, אתה עם הפרטים? שלום, ערב טוב ליטל. אז אכן אתמול מועצת השורה, שהייתה בעבר מועצה חשאית, היא מתגלה, היא אפילו מצטלמת, והיא עושה אתמול, עורכת את פגישתה הראשונה מאז הבחירות. מועצת השורה מונה כעת 19 חברים, והיא זו שבחרה מתוכה את הלשכה המדינית. מספר מאפיינים שאפשר כבר לומר לגבי מועצת השורה, נוכחות חזקה מאוד לזרוע הצבאית, בעיקר לאנשים של יחיא סינואר, אפילו הכוח הנשי הוא כוח עולה בתוך החמאס, מיד נפרט, וגם כמובן אנשי הסברה ותקשורת שעשו תפקידים בחמאס, מה שמעיד על אותם עיתונאים שאנחנו מכירים היום בשורות חמאס. הנה כמה מהשמות הבולטים. יושב ראש מועצת השורה הוא אוסמה מזיני, אחד ממחזיקי תיק שליט, מי שבעבר היה שר החינוך בממשלת חמאס. יחיא סינואר, כבר אמרנו, הוא ראש הלשכה המדינית, גם הוא חבר במועצת השורה. יחיא סינואר, מאז שהוא עלה לפני 4 שנים, מוביל את הזרוע הצבאית. שם נוסף ידוע מוכר מאוד, מחמוד אל-זהר, מי שמכונה בחמאס שר החוץ, והוא אחד התומכים הגדולים ביותר בחבירה לציר האיראני, גם הוא חבר בשורה. גם ראוכי מושתה, אחד ממייסדי חמאס,
האיש שייסד את חוליות הטרור אל-מג'ד, גם הוא נמצא במועצה, וכמוהו פתחי חמד. פתחי חמד הזה, שהיה בעבר שר הפנים וממונה על רשת אל-אקסה בתקשורת של החמאס, מחזיק עד היום כוח מזוין ברצועת עזה. הנה שם מאוד מפורסם, מרואן איסה. זה האיש שהחליף את אחמד ג'אברי. אתם זוכרים? רמטכ"ל החמאס שחוסל, גם מרואן איסה מופיע היום במועצת השורה. והנה שם נוסף, סוהיל אל-הינדי. סוהיל אל-הינדי, צריך לומר, היה בכיר מאוד, הוא היה ראש מועצת הפקידים של אונרה ברצועת עזה, וזה כאשר הוא ממלא תפקיד בכיר מאוד בחמאס. ועוד אנשים מוכרים כמו סלח ברדאוויל, רזי חמד שערך את העיתון אל-ריסאלה של החמאס, וכמובן גם הכוח הנשי. נציין קודם כל את ג'מילה שנפי, זו הייתה בעבר עדיין חברת המועצה המחוקקת מטעם חמאס, גם כיהנה כשרה. אל-שנפי הובילה את המאמץ הנשי בתהלוכות השיבה, וחמאס אפילו טענה לא פעם ולא פעמיים שהיא מבוקשת על ידי ישראל. עוד אישה בחמאס, פאטמה שוראב, היא לא תהיה חברה במועצת השורה, אבל היא נבחרה לעמוד בראש תנועת הנשים של החמאס. כן. כמובן שישנם גם שמות של אנשים אלמוניים שכעת עושים את צעדיהם הראשונים בצמרת של חמאס. נציין מתוכם את זכריה אבו מאמר, שכבר יצא בשירות חמאס לשיחות עם הפתח בקהיר, וכמוהו איסן דאליס, גם הוא עושה את דרכו כעת לקהיר. אז הנה הרבה מאוד פנים ישנות וחדשות בהנהגת חמאס. נציין, זוהי הנהגה ברצועה, כעת כולם ממתינים לקרב הגדול, כן. שמן הסתם יתקיים בין חלד משעל לאיסמעיל הנייה על רשות הנהגת החמאס. תשמע ברוך, התרשמתי מהיכולת הידענית שלך לצטט את כל השמות בפרלמנט שם בעזה, אפילו פה, פה בפרלמנט אצלנו, לא בטוחה שאנשים יודעים לצטט את כל השמות. תודה רבה לך, ברוך ידיד, תודה. לא טוב, להתראות, ביי ביי. כן, קצת כלכלה. בכנסת עבר חוק שפותר מעסיקים מתשלום ביטוח לאומי על עובדים בחל"ת. מבקר המדינה מותח ביקורת על תחום הכשרת העובדים. ומנכ"ל שירות התעסוקה חוזר על הצורך במודל אחר לתשלום דמי אבטלה וחל"ת. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, בוא תעשה לנו סדר בדברים. כן, ליטל, ערב טוב. אז בכנסת עובר היום בקריאה שנייה ושלישית החוק שפוטר מעסיקים מתשלום ביטוח לאומי עבור עובדים בחל"ת. עד היום, עבור החודשיים הראשונים של העובד בחל"ת, המעסיק היה צריך לשלם ביטוח לאומי בסך של 700 שקלים עבור החודשיים הראשונים. הוא יכל, אגב, להטיל את זה על העובד. החוק פוטר את המעסיקים, למעלה מ-145,000 מעסיקים מהחבות הזאת, עלות של 500 מיליון שקלים בערך למדינה. זו בשורה טובה בסך כל המעסיקים שצריכים לחזור לחיים, כמו שאומרים. בד בבד היום מבקר המדינה בדוח שלו מותח ביקורת על כל מערך ההכשרה במדינת ישראל, אומר שאין הכשרה, הכשרה לא מתאימה לשינויים ששוק העבודה עובר בתקופה הזאת, גם עם ענף הטכנולוגיה, גם בכל הנושא של הקורונה, אין מספיק הכשרה לבני נוער, פה הוא מותח ביקורת על מערכת החינוך שלא מכשירה את הנוער לשוק התעסוקה העתידי, אין מספיק הכשרות למגזר הערבי ולמגזר החרדי ולמגזרים מעוטי יכולת, וכן מערך ההכשרות המקצועיות גם הוא לא מעודכן לדעת מבקר המדינה. מנכ"ל שירות התעסוקה אומר היום בכנס שמודל החל"ת ודמי האבטלה צריך להשתנות, הוא מסתיים בסוף יוני. מסוף יוני, מה שאנחנו אומרים כל הזמן, צריך מודל דיפרנציאלי, שגם ימשיך לתת רשת ביטחון למי שעדיין צריך, אבל לא ימנע מעובדים, לא יעודד אותם למעשה לא לחזור לעבודה. הם יוכלו לחזור לעבודה, ומי שצריך עדיין יקבל. יש לממשלה עוד עבודה לעשות בתחום התעסוקה, עכשיו זה הזמן לעשות את זה. ארז, תודה רבה. עכשיו לקצת גאווה ישראלית, מועמדות ישראלית לאוסקר, עין לבנה, סרטו של הבמאי הישראלי תומר שושן, מועמד לפרס לאוסקר בקטגוריית הסרט הקצר הטוב ביותר, כך הכריזה האקדמיה האמריקנית לקולנוע. הסרט התמודד על הפרס היוקרתי בטקס שיערך בלוס אנג'לס ב-25 באפריל.
קצת בשורות טובות. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יחכו לכם כאן משה שטרית, ממלא מקום ראש עיריית בית שמש, ואלעד וולף, יועץ תקשורת. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. מהדורה מוקדמת חזרנו, ומצטרפים אליי שני הפרשנים שלוו אותי המשדר, משה שטרית, ממלא מקום ראש עיריית בית שמש, שלום ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? אני בסדר גמור, ומצטרף אלינו מרחבת הבימה, אלעד וולף, יועץ תקשורת, מה שלומך אלעד? בסדר גמור, ערב טוב. יופי, אתם כבר מתחממים על הקווים, אז בואו נתחיל עם הנושא הראשון שלנו. מנכ"ל פייזר אומר שאני אובססיבי לחיסונים, הוא צודק. אבל אני גם אובססיבי לגבי הזנקת הכלכלה שלנו. יש לי תוכנית כלכלית דרמטית להזנקת הכלכלה, אבל אני לא יכול להעביר אפילו את החלק הראשון שלה בגלל הרוטציה. אז אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. כן, שוב אנחנו בזמני הצהרות לפני בחירות, ואני רוצה, ואולי הוא שולח פה איזשהו מסר מעוטט, איזשהו מסר לנפתלי בנט, ובוא נשאל באמת אתכם פרשנים שלנו, כל אחד אומר תחת מי הוא לא יישב, תחת מי הוא יישב, מה בין ההבטחות של לפני הבחירות למה שקורה בפועל אחר כך? מי רוצה להתחיל? טוב, האמת שבבחירות הקודמות ראינו איזשהו שינוי בהבטחות, ראינו את זה אצל בני גנץ, אבל אין ספק, ואני חושב שהנושא של הקורונה וההתמודדות מול הקורונה העבירה את זה בצורה חד משמעית, שכשיש קואליציה שמורכבת מגופים גדולים ושונים מדי, אז קשה לה מאוד לזוז. לטעמי הניהול בחלק הראשון של הקורונה, לפני בחירות 20, לפני בעצם הקמת הממשלה, היה הרבה יותר טוב ממה שקרה לאחר מכן, בגלל הפריטטי, בגלל הצורך להתחשב בקולות שונים ואחרים. אז ממשלת ימין על מלא, בראשות בנימין נתניהו, יכולה לתת אופק לשינוי משמעותי שיצטרך, על מנת שנוכל לצלוח את התקופה הקשה שתבוא לאחר המגפה, וזאת תהיה תקופה לא פשוטה כלכלית. אלעד, אתה מאמין לפוליטיקאים כשהם מבטיחים, למשל בנט אומר אני לא יישב תחת לפיד, אבל הוא כן מאוד רוצה להיות ראש ממשלה, אז איך, באיזה קונסטלציה הוא יוכל להיות ראש ממשלה אם הוא לא באיזשהו דין ודברים על רוטציה? כן, תראי, אני חושב שאחרי שכולם כבר גילחו את הספמים ופרו הבטחות ולא שמעו באוזן של ה-M16, אז אפשר להתקדם מעלה. אגב, בנט אמר היום בעצמו, גם מבחינתו מה שוות הבטחות מנתניהו לפני בחירות, אמר זה כמו לסמן איני הנהג בווייז. אני נוטה להסכים, היום כולם מבטיחים הרבה מאוד הבטחות. אם כולם יקיימו את ההבטחות שלהם, ישראל בדרך לבחירות חמישיות. אני אעריך בזהירות שזה לא מה שיקרה, כלומר שלא יהיו בחירות חמישיות וכן תהיה ממשלה באיזושהי הפרת הבטחות. בנט יצטרך או להפר את הבטחתו שלא לשבת עם לפיד, תחת לפיד, או לחילופין לא לשבת עם מרץ. הוא לא הבטיח שהוא לא יישב תחת לפיד. הוא הבטיח שהוא לא יישב תחת לפיד, אבל הוא לא הבטיח שהוא לא יישב תחת נתניהו. בעצם מה שהוא אומר זה שהוא יצטרף לנתניהו. לא, הוא הבטיח לא לשבת תחת לפיד. והוא הבטיח לו לשבת עם מרץ. אין הרבה קונסטלציות שבהן זה קורה. וגם לצד השני, זאת אומרת, אני לא הייתי פוסל בכלל אפשרות ששר יישב בממשלה של נתניהו. כן? על אחת כמה וכמה בנט. אני חושב שאחרי הבחירות האלה אנחנו הולכים לראות הרבה פוליטיקאים מגלים אחריות במרכאות. אני אומר את זה במרכאות, כי הם יעשו את החישובים הפוליטיים שלהם ויבינו... כן. יש שם אבל איזשהו קרב יצרים בין נתניהו לסער, הוא ממש מנסה בכוח להתעלם ממנו. השאלה אם נתניהו ירצה לשבת עם סער ביום שאחרי. אני... תודה, זאת הייתה בגידה כואבת. יש קרב יצרים בין כל הפוליטיקאים. נושא היציבות פה הוא באמת נושא בעייתי. אנחנו רואים את מה שקורה כשיש ריבוי מפלגות, ויש בעצם הרבה מאוד גורמים להתחשב בהם, וזו בעיה. שיטת הבחירות בישראל, הנהוגה בישראל, היא שיטה שמקשה מאוד על הרכבת קואליציות. עם עלת מחירם של מפלגות טענות, אנחנו ראינו את זה לאורך כל ההיסטוריה הקצרה של המדינה שלנו. וזו בעצם, אני לפחות מקווה, שנתנקז לשתי מפלגות גדולות שיוכלו בקלות יתרה להקים ממשלה יציבה לאחר מכן. אני אגב לא אחת עם השנייה, אלא יחד עם הקואליציה שלהם. אוקיי. אני מזכיר שהממשלה האחרונה... נפלה, לא הייתה יציבה בגלל המפלגות הגדולות שלו, הסתדרו לו הקטנות. המשפט האחרון שלי היה לא אחת עם השנייה. גנץ כשל, שנייה,
גנץ כשל בהרכבת קואליציה, לא בגלל מפלגות קטנות, אלא בגלל ספיחים במפלגה שלו הגדולה, שהתנפצו להרבה מפלגות קטנות, דווקא מתוך המפלגה הגדולה. בסופו של דבר, אנחנו דווקא רואים הרבה פעמים מתוך המפלגות הגדולות את המורדים האלה שזזים מצד לצד. אנרגיות קשות יש בכל מערכת בחירות, אבל בסופו של דבר המפלגות האלה יצטרכו לקבל החלטות, ואגב, דווקא מהקטנות כביכול, ככל שאדם יהיה קטן יותר, הוא יצטרך, מה שנקרא, להתפשר יותר. וזאת הסיבה להערכתי, גם אם יש ריב היום בין שר לבין נתניהו, וברור שנתניהו רוצה להקטין את שר, אבל ככל ששר יהיה קטן יותר, יהיה לו יכולת קטנה יותר להתמקח. כן, אין ספק. בואו נעבור לעניין הבא. שוב עימותים בין פעילי ליכוד למתמודדי תקווה חדשה. הפעם זה עופר ברקוביץ' במהלך סיור שערך בשוק מחנה יהודה. ואני רוצה לשאול אתכם, פרשנים שלנו, אתה יודע, בתקווה חדשה מציגים את זה כהותקף. אני רואה את התמונות, הוא לא ממש הותקף. היו שם חילופי צעקות בינו לבין הפעילים. גם הוא צעקו עליו בחזרה. אולי זה איזשהו ניסיון של גדעון סער לעורר את השטח לפני הבחירות? אקדים ואומר ש... אני כליכודניק, אני גם אומר את זה, כי לצורך העניין הגורם שמאשים אותו זה תומכי פעילי, תומכי ליכוד. אני נגד כל סוג של אלימות וכל אדם שנוקט באלימות, יש למצות את הדין. להגיד את זה לפני, על מנת שאני אוכל להגיד מה שיש לי להגיד אחר כך. גדעון סער הופך ללא רלוונטי. הוא היה מועמד לראשות הממשלה, הוא הולך ומתרסק, זה מורגש, זה באוויר. הוא איכשהו מנסה לדחוף עצמו לכותרות כאלה ואחרות. הוא הימין הממלכתי, הימין ההגון, ההדרי, זה שמגיש את הלחי השנייה, והליכוד, לפחות מה שהוא מנסה לצייר, זה העממי, זה הקשוח, זה הלוחמני. זו מערכת בחירות, ואני פחות או יותר נולדתי בבית שמתעסק, אני מגיל אפס במערכות בחירות, מהרדומות שפגשתי בהיבט של יצרים בשטח. זה ממש ניסיון נואש לצייר. איזשהו מגמה, איזושהי התארגנות אלימה כנגד הפעילים שלו. בסדר, זה כנראה מה שנותר לו בקנה. כן, אלעד? אני מסכים ששר מנסה לעשות פה איזשהו סיבוב. אכן, יש אלימות ויצרים בבחירות. צריך לגנות אותם, ואחת הסיבות שזה מכעיס אותי היא שאני לא ראיתי את שר מגנה את האלימות ואת היצרים האלה כשהם היו במערכות בחירות הקודמות והוא היה בתוך הליכוד. לא ראיתי שהוא מגנה את זה כלפי מפגיני בלפור והגשרים. אנחנו רואים כמעט כל שבוע דיווחים על אלימות, על נשק שמתנפנף, על דקירות, על כל מיני דברים מאוד מאוד קשים שקורים כלפי אותם פעילים. מעולם לא שמעתי את שר מדבר על זה. גם אלימות כלפי שוטרים. עכשיו הוא מנסה לעשות את הסיבוב שלו, הוא נזכר. אלימות היא אלימות, ושר צריך לזכור, אם לא גינית אלימות במקרה אחד, היא תבוא אליך במקרה אחר. ואגב, גם את שר לא שמעתי מדבר על האמירה הנוראית של אביגדור ליברמן ביום שישי אצל אופירה וברקוביץ'. בעיניי האמירה הזו היא אלימות לכל דבר ועניין, וגם שם הייתי מצפה ממנו לראות את זה. אז כשהוא מדבר על זה, רק שזה קורה אצלו בבית, זה נראה סיבוב, וחבל, כי שר היה יכול להביא פה נקודה שהיא באמת חשובה. מכיוון שמדבריך ניתן חלילה להבין שהאלימות נמצאת רק בצד אחד, אז אני אבהיר, וככה למען צופנו ומי שרואה את הסרטונים מבלפור, שהשוטרים והשוטרות שעומדים שם סובלים לא פחות מהאלימות שאתה מתאר, אפילו דברים הרבה הרבה יותר גרועים, וגם ראינו את זה היסטורית בהפגנות של השמאל. אין לאף אחד את ה... אין אף מחנה שיכול להגיד שהוא נקי וטהור מאלימות. בכל מחנה יש קצוות, והקצוות הללו מאוד פעילים. אני לא אגיד שכל המפגינים של הימין אי פעם הם אנשים שנקטו רק בדרכי שלום, ואתה גם לא תגיד את זה בצד ההפוך, כי זה פשוט לא נכון. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. 21/7/2014, משרד הביטחון מפרסם את המכרז, כאשר ברקע מתקיימים כל העת מגעים עם הגרמנים. והנה כאן, המכרז הבינלאומי שפורסם. המספר 1,800 טון בולט גם כאן, בגדול, לאין כל. ומי ביטל את המכרז? כך כותב כספית בזמן אמת. לפני כמה שבועות, שר האוצר לפיד סיכל ברגע האחרון כוונה של משרד הביטחון לפתוח מכרז בעניין הספינות, על אף שחיל הים מעדיף במפורש את הספינות הגרמניות. מה, רגע? חיל הים מעדיף במפורש ספינות גרמניות? לא היינו אמורים לקנות בקוריאה?
את הטקסטים של כספית, אגב, משום מה לא ניתן למצוא היום ברשת. אחר כמה ימים הלחץ עושה את שלו, והגרמנים מסכימים לשוב לעסקה. שר הביטחון משה יעלון מזמן ללשכתו את העוסקים במלאכה לישיבה קריטית. בוגי שואל את המשתתפים האם לבטל את המכרז. תגובה נוקט ראש מספן ציוד בחיל הים במשל הבא. תחשוב, אדוני השר, הוא אומר לו, שיש לך יונדאי ומרצדס מתחת למשרד, ואני אומר לך, שניהם באותו מחיר. סליחה, המרצדס במחיר טוב יותר. מה תיקח? כן, כתבה מאתמול של מוטי קסטל כתבנו, אז כאמור, למי שפספס, התנועה לאיכות השלטון ובן כספית, כמו גם אנשי תקשורת אחרים, נזכיר, טענו שבגלל נתניהו וטובות ההנאה שהוא רוצה לגזור לכאורה מעסקת הספנות, בוטל מכרז בינלאומי שכבר פורסם, ובמקום ספינות קטנות מדרום קוריאה נקנו ספינות טיסנקרופ גרמניות גדולות. מה מתברר? שהמכרז הבינלאומי שהוציא חיל הים ומשרד הביטחון היו לספינות גדולות של 1,800 טון. מה יש לכם לומר על זה? טוב, מכיוון ש98% מהציבור כבר מתבלבלים ושוכחים, וקשה להם לזהות איזה פרשה מה ואיזה פרשה מי, ולא יודעים כבר מה הצוללות ומה נוני מוזס, הפרשה של נוני מוזס, ומה הפרשה של וואלה, אז אני אגיד את הדבר הבא. אנחנו כבר במערכת בחירות רביעית, שאיכשהו הנושא שקשור, או הנושא המרכזי שעומד מאחוריה, זה נושא השחיתות כביכול, קבעו מספרים מנופחים, פרש 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, ניסו להראות לנו איזשהו מצג של איזה ראש ממשלה מושחת, שקדוש ברוך הוא יודע איך קיבלנו כזה ראש ממשלה שלא יודע לחלחל את צעדיו ועושה דברים כל כך חמורים. והנה, בא היועץ המשפטי ואמר לגבי הנושא הזה בכלל, שראש הממשלה לא צריך להיחקר, אם אני זיכרוני לא מטעה אותי, זה היה בשנה שעברה. הנושא הזה כבר פשוט הופך ללא רלוונטי. אם אנשים חטאו, אם אנשים פשעו, שיהיה מוצא איתם הדין. רוב האוכלוסייה בישראל כבר ממשיכה הלאה. הקשר לראש הממשלה בפרשה הזאת כבר... אבל כאן אולי אנחנו, אולי נחשף אלינו, משה, אותו מוסר כפול, שמצד אחד בן כספית מבקר את הסיפור הזה, מצד שני הוא בעצמו כותב שרצו לקנות מהגרמנים בגלל האיכות והמחירים, בגלל אינטרסים נוספים. אז הוא קצת סותר את עצמו, אתה רואה את הסתירה, הסתירה של התקשורת בשם המאבק הזה בנתניהו. כפי שאמרתי, זה פשוט נהיה, זה כואב לומר שכל הנושאים של הפרשות הללו נהיה עניין פוליטי גרידה. ההסתכלות של הציבור סביב הפרשות האלה מתייחסת לגבי התפיסה של ימין או שמאל. מי שתומך בנתניהו חושב שזה שטות, ומי שמתנגד לנתניהו מסיבות אידיאולוגיות, מדיניות, כלכליות, whatever, חושב שיש פה איזשהו משהו. זה לגמרי איבד את הקונטקסט. אני כאיש ימין, אני כתומך ימין, כן. לא הייתי יכול לתמוך בראש ממשלה שאני חושב שיש בו איזשהו מידה של שחיתות. לא הייתי יכול לבוא ולומר לאנשים, חבר'ה, אנחנו חייבים להצביע לאדם כן. כזה, אבל מכיוון שכבר אוקיי. כולנו איבדנו את הקשב, וכבר איבדנו את האמון בכל מה שנושא סביב החקירה של הפרשיות הללו, כן. זה כבר הופך ללא רלוונטי. אלעד? תראה, אני קודם כל אסכים עם הסוף של הדברים. אנחנו נוטים לדבר על כל הדברים האלה סביב כן ביבי, לא ביבי. במקרה הזה הוא מן הסתם זה עליו, אבל אנחנו צריכים שיח קצת יותר רגון בנושא של הפרשות האלה. ובגלל זה אני גם לא מבין מה הבעיה של תומכי נתניהו להביא את הדבר הזה, את פרשת הצוללות הזאת לוועדת חקירה, לנסות כל היום הנרטיבים עם האלה, עם מספרים, עם החקירות, עם הצוללות. אני אענה לך, יקירי. ביום שיחקרו את כל מי שתמך בחוק ישראל היום, ויבדקו את הקשר בינו לבין הגורמים שנהנו מהחוק הזה, אז אני אגיד לך, בוא נעשה מידתיות. אתה יודע, ההבדל הוא שעל זה לא הייתה חקירה פלילית. דין הצדק חייב להיות שווה מול כולם. אז הייתה פה חקירה פלילית, אבל הייתה פה חקירה פלילית על פרשה ביטחונית. מה הסיפור לפתוח ועדת חקירה ממלכתית עם שופטים, בלתי תלויה, להגיש מסקנות ולשים את הסיפור הזה מאחורינו? אז אני אומר, כי אנו... כל פעם הניסיון לעשות כל מיני השוואות. זה לא בודדים. אנחנו מרגישים שיש פה רדיפה. המערכת הזאת מאבדת את אמון העם, את אמון חלק גדול מהעם. שיבדקו באופן בלתי תלוי, ואם יש רדיפה, זה תפוס להיות נדיב. אתה אומר לי כביכול, להיות נדיב, לבוא ולשתף פעולה. אני אמרתי לך להיות נדיב, להפך. אני אומר, לבוא לפנים משורת הדין, היועץ המשפטי בכלל יחיד של נתניהו, אין שום קשר לנושא הזה. הוא בעצמו אמר את זה, ויש לנו הרבה מאוד ביקורת על היועץ המשפטי, כפי שאתה יודע. אני מבין שעכשיו... הנושא הזה, אבל אנחנו... לפעמים היועץ המשפטי שהקדוש, לפעמים הוא לא... לא, אני אומר, אפילו...
אפילו הוא, אפילו הוא. אני אומר, אפילו. אפילו. זה העניין. בסדר, אבל עוד זה, פעם. זה העניין. היו כתבי אישום. הנושא הזה מוצע, קצנו בזה. יבואו ויחליטו מי ומה ומו, יאשימו מי צריך להאשים, אם אנשים חטאו, אם אנשים עשו פשעים, אוקיי. בנושא הנושא הצוללות, שאגב, צר לי על מפגיני בלפור, זה היה אחלה שלט. שהיא לא נוחה בעיני הציבור. הציבור לא הרגיש איתה בנוח. אוקיי. טוב. כן, הדיון מוצע נראה לי. בואו נעבור לעניין הבא. כן, אז אנחנו רואים שהרבה מאוד מדינות כבר משבחות את ישראל על ההישג הזה, ובמיוחד בענף התיירות, אנחנו רואים ביקוש מאוד גדול גם לתיירים ישראלים, בגלל שאנחנו תיירים מחוסנים ועם לא מעט כסף, צריך להודות. ומצד השני, הרבה מדינות כמו אנגליה, גם ראינו בטיימס, מאוד מחכות כבר להגיע לישראל, שנחשבת למדינה בטוחה, כמו שאנחנו רואים כבר בשבועות האחרונים, הכל פה פתוח, המועדונים נפתחים עכשיו, המסעדות, הברים, זה ממש כמו שהיה פעם, לחגוג בצורה בטוחה. אני לא חושב שיש תייר שלא ירצה לבוא למדינה כזאת במיוחד בקיץ הקרוב. כן, מדהים. ישראל מובילה בפער על שאר מדינות העולם בחזרה לשגרה. השאלה היא האם היא צריכה לנצל את המצב ולפתוח את שעריה לתיירים מחול? בוודאי שכן. אנחנו צריכים לחגוג את ההישג הזה. הישג שהובא על ידי ראש ממשלה אובססיבי, כפי ששמענו בחדשות 12, שנלחם והבין ראה את הנולד וראה את הצורך להילחם על הבאת החיסונים ולעשות את האימור הגדול הזה בזה שמוכרים את הרעיון, מוכרים את הקונספט. וברוך השם, אנחנו מתקדמים. אני שמעתי לפני כמה דקות אותך בעצם מספרת על הירידה במקדם ההדבקה לכיוון 0.76, ומצב משתפר. אז בטח, למה שלא נחגוג את זה? למה שלא נביא לכאן תיירים? נעשיר את הקופה הדלה ונחיה את התיירות הישראלית מחדש. כן, השאלה אלעד, אם אנחנו לא קצת מסתכנים בהכנסה של כל מיני וריאנטים, עוד לא לגמרי יודעים לנו. כן, אפשר לבדוק, אפשר לנטל את זה. אפשר לבדוק את זה. זה נפלא, נפלא שהכל פתוח, אני פה עומד, רחבת הבימה מאחוריי, על הברים ובתי קפה מלפניי, זה באמת, זה נפלא, זה כיף, אפשר לחגוג את זה ולשמוח מזה, אבל קטונתי מלתת חוות דעת אפידמיולוגית על הסיכוי שזה וריאנט, שהחיסון לא עומד בפניו, מחכה לנו מעבר לפינה או משהו כזה. אני באמת, בשביל הדברים האלה יש גורמי מקצוע, אני חושב שצריך לקבל את עמדתם, לשמוע את גורמי המקצוע, מה שהחליטו, החליטו, יהיה נחמד אם ישראל תהפוך להיות מעצמת תיירות. אם זה הדבר הנכון, אהלן וסהלן, אם כדאי לחכות, אז אפשר לחכות, לא דחוף. במשך שנה חיינו בסגר, עכשיו אנחנו לא בסגר, אז לא נורא אם השמיים יהיו עוד קצת סגורים. אם זה מה שיסייע לנו, אז זה מה שצריך לעשות. ואם אפשר לפתוח, אז בשמחה, לוואי. אגב, יש סיכוי סביר שישראל פותחת פה פור מטורף ברמה הכלכלית, כי תחשבו על זה שיש מדינות כמו איטליה, כמו ארצות הברית, שיכול להיות שיצאו מהמגפה הזו רק עוד חצי שנה, אולי עוד שנה אפילו, יצאו לגמרי מהמגפה בגלל הבעיה של החיסונים ושל היכולת לחסן את כל אזרחי המדינה. אז ישראל, אני חושבת, לא רק ברמה התיירותית, אלא גם בעוד הרבה היבטים אחרים, עם שיקום הכלכלה פותח פה פער גדול. אבל בואו באמת נעבור לעניין הבא. הטילו עכשיו מס הורים של מאות שקלים לכל רכב. אז אם יש רכב אחד זה מאות שקלים, אם יש שניים או שלושה זה כבר אלפי שקלים. מס הורים שיחייב אתכם להתקין אמצעי יקר, טכנולוגי. חשוב מאוד למנוע שכחת ילדים ברכב, זה פיקוח נפש. יש דרכים אחרות לעשות את זה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ניסה להטיל סייגים. ועדת הכלכלה התכנסה הבוקר לדיון חוזר בחובה להתקין מערכות התראה לשכחת ילדים בכלי הרכב, והחליטה לדחות את הבקשה שלו. המשמעות, החל מחודש אוגוסט הקרוב, הורים יחויבו להתקין מערכות למניעת שכחת ילדים בעלות של מאות שקלים ברכבים שלהם. עמדתכם, פרשנים? אני בעד. בעד? תסביר למה. אני חושב שהטרגדיות הנוראיות הללו שקרו, הדרך שלנו למנוע, אם זה באמת לשלם עלות כמה מאות שקלים במקרה כזה, אני חושב שזה עלות בוא נגיד שהציבור יכול לעמוד בה. נקרא לי הלב, אני הורה לתינוקת, לילד צעיר, נקרא לי הלב כל פעם שאני ככה פותח חדשות ושומע על איזשהו אירוע שקרה בדרום, בצפון, במרכז. אבל אתה באמת חושב שהמדינה היא זו שצריכה לפקח על ההורה שישמור על הילד שלו? אז יש בזה משהו קצת מוזר. אם המדינה היא זאת שעוצרת נהג ונותנת לו דוח דרך שוטר
על כך שהוא נוהג ללא חגורת בטיחות לצורך העניין. היא עושה אותו דבר בדיוק. היא הרי בעצם באה וכונסת אותו על כך שהוא לא שומר על עצמו. אז כן, המדינה עושה את זה. זה לא דבר חדשני, זה לא דבר שלא קרה מעולם. ואם כך ימנו טרגדיות נוראיות והורים, זה לא רק הילדים שבעצם הולכים, שנפטרים. אני לא חושב שמשפחה יכולה לקום בבוקר ולהמשיך חיים נורמטיביים אחרי דבר כל כך נורא. וככה ינצלו כל כך הרבה חיים, אז אני בעד, בהחלט. אלעד, אולי מהצד השני זה יכניס אנשים לשעננות, כי הם יודעים שיש להם איזה מכשיר ברכב שאמור לאותת להם, והם ככה שמים שנייה את המוח בצד. בהמשך לנושא הקודם, קטונתי, א', אין לי ילדים, וב', אני בטוח שגורמי המקצוע בדקו את זה בוועדות. אני, ברמה העקרונית, בהמשך לדברים של סמוטריץ', אני לא מפחד ממיסים, אני חושב שבשביל זה יש מדינה, בשביל זה אנחנו משלמים אותם. זו המהות של סולידריות חברתית, שאנחנו נשלם מיסים למדינה, והמדינה תדאג לנו, אם זה באמצעות שיטור, כפי שנאמר, ואם זה באמצעות כל מיני פתרונות טכנולוגיים כאלה ואחרים שידאגו לשלומנו, שלום ילדינו, או מה שזה לא יהיה, זה אחלה. לא מכיר את האפליקציה, לא מכיר את הטכנולוגיה, מה שנקרא, אם היא טובה, אז למה לא? אם היא עברה בדרך לא דרך, אז היא בעייתית, אבל ברור ששיקול המיסים בעיניי הוא שיקול לא רלוונטי בהקשר הזה, אם זה מציל חיים כמובן. אולי אפשר לפתח איזו אפליקציה שיהיה אפשר להדליק כמו הווייז שמטריעה, כלומר ברמה של ממש לחייב הורים שלכל אחד יהיה מין מערכת כזו ברכב, זה לא מוגזם בעיניכם? טוב, אני אמרתי, לדעתי זה לא מוגזם. יש מערכות נוספות שהיום בעצם מותקנות ברכבים שנועדו להצלת חיים. אני חושב שזה מחיר שהציבור יכול לעמוד בו. אוקיי. אני עוד פעם, אני לא מכיר את המערכת הספציפית הזאת. אבל אם היא אכן טובה, אם היא אכן מצילה חיים, ואם היא אכן מסייעת, אז את יודעת, עוד פעם, יש גורמי מקצוע שבדקו, אני בטוח שהם הביאו בפני ועדת הכנסת את הדברים לכאן או לכאן. אז בואו נעבור לעניין הבא. אני אישית חושבת שאני לא הייתי רוצה שיתקהלו יותר מ-20 איש, ממש לא. 20 איש שכולם יהיו מחוסנים, נכון, יש ילדים, הילדים לא מחוסנים, אין מה לעשות. אם אפשר, אני לא יודעת כמה זה ריאלי, אבל אם אפשר לעשות בדיקות מהירות לילדים לפני באמת הסדר, אני הייתי ממליצה על זה מאוד, וזה מה שהייתי, זה סדר בטוח. כן, פרופסור גליה רהב מבקשת מהציבור לנקוט משני זהירות לפני ארוחות הפסח, לשלוח את הילדים לבדיקות קורונה, למלא אחר הכללים, מה שנקרא, תחגגו את הסדר, אבל תדאגו לא, שלא לקחתם את זה רחוק מדי. אני לא מצליח להבין את הבקשה הזאת, כי אם אני הולך לפי הרציונל הזה, זאת אומרת שכל פעם שילד נכנס לגן, הוא צריך לעשות גם בדיקת קורונה, כי הוא הרי יפגוש ילדים אחרים והוא עלול להדביק אותם ואת המשפחות שלהם. אז כמובן שאדם שלא מתחסן אפשר לבוא ולתת איזושהי הנחיה, הוראה, תקנה לגבי אנשים שלא מתחסנים. אבל אם הציבור המבוגר, אם קבוצה מבוגרת, מחוסנת, מגיעה עם ילדים לא מחוסנים כי אין חיסונים לילדים. אז אני כן רוצה להקשות עליך לסדר. ולשאול... אני לא מבין מה הבעיה. אני כן רוצה להקשות עליך ולשאול, כי בליל הסדר, אתה יודע, מגיעים סבא וסבתא ו... אבל הם מחוסנים. אבל לקחת אולי משנה זהירות, בכל זאת לבדוק את הילדים. אבל הם מחוסנים, אי אפשר... חייב שיהיה מדתיות. פתחנו את הגנים. אבל זה לא רק שמגיעים סבא וסבתא. פתחנו בתי ספר. הרי אנחנו עכשיו, לצורך העניין, פתחנו בית חרושת להדבקות. הרי זה יכול לקרות. מגיע ילד, יכול להדביק את כל כיתתו. אתה צריך לזכור שבסופו של הדבר, בתי הספר וכל הדברים הקהילתיים הם בתוך אותה עיר. שבסופו של דבר, לערים האלה יש צבעים, ירוקות, כתומות, אדומות וכו'. ליל הסדר מפגיש הרבה מאוד משפחות מהרבה מאוד קצוות של הארץ. אזורים יותר תחלואה עם פחות תחלואה. ולמעשה מערבב אותנו, הרי זאת הייתה אחת הבעיות בכל החגים שהיו לאורך הדרך, וזאת אחת הסיבות שהם הקפיצו תחלואה. אז אתה יכול להגדיר, אתה יכול לטפל בזה, אתה יכול להגיד שאין מעבר מעיר לעיר, אתה יכול להגיד עד 20 אנשים, תראו, אני אגיד לכם מה... כן, אבל אז אם אתה אומר שבדיוק, הרסת לכולם את הלסדר. אני חושב שלא יהיה כלום אם אנשים ישתדלו פשוט להקפיד על כללים מסוימים, לנקוט אמצעי זהירות, לזכור שזה עדיין לא לגמרי אחורנו. אגב, גם בברים, בבתי קפה, אני מסתובב שם, זה נפלא. אנחנו לא יודעים עדיין לעשות את זה. אתה מבין שזה קורה במקומות אחרים. אני לא מבין מה אמירה כל כך רדיקלית בבקשה הזאת. אני אגיד לכם, אבל מה... זה קורה במקומות אחרים. אתה אומר בעצמך, ברים פתוחים.
אי אפשר לבוא ולהגיד אחר שחגי ישראל, אנחנו נותנים להם איזשהו יחס מיוחד, כי אולי אנשים, אתה, יש מאחוריך בר מאוד נחמד שיצא לי להיות בו כמה פעמים, אני בטוח שמגיעים אנשים גם מחוץ לתל אביב לבר הזה. אז מה נאמר, נסגור שוב פעם את הברים? צריך משהו מידתי, משהו באיזשהו היגיון מסוים. לא, אבל לפה מגיעים אנשים מגילאי 18 ומעלה, עם תו ירוק. אבל בואו גם לא נשכח שזה לא כזאת ערכה לעשות היום בדיקות קורונה, ממש ביום למחר מקבלים תשובה. אבל אני רוצה להודות לשניכם, משה שטרית ואלעד וולף. תודה רבה לכם, היה לי לעונג להריח אתכם. אנחנו נוסעים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אתמול חולק פרס שר החינוך על תרומה משמעותית בתחום התרבות היהודית. הוא חולק ל-12 זוכים במגוון תחומים, והם התחלקו בפרס בסך 150,000 שקלים. ומצטרפת אלינו עכשיו חני כהן זאדה, ציירת, אחת מזוכות הפרס. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. טוב, ספרי לנו מה מהות הפרס, מה זה אומר תרבות יהודית או תרומה לתרבות היהודית? זה אומר שאנחנו עושים אמנות, שההשראה שלנו או השיח שלנו קשור לתרבות היהודית. נובע מתוך הטקסטים היהודיים, או מתוך המנהגים והמסורות היהודיים, או מתוך הפילוסופיה היהודית. אז ספרי לנו במה את מתמחת, איזה סגנון ציור יש לך, או האמנות? אני ציירת פיגורטיבית. אני מציירת בעיקר בשמן על בד או על עץ. אני, כמו שסיפרתי, אני לוקחת הרבה השראה מהמקורות של היהדות, מהתנ"ך, ממדרשי חז"ל, בתקופה האחרונה גם מהתפילה, מתפילות, בעיקר תפילות קורונה. מדהים. כן, אנחנו רואים חלק מהציורים. אני חייבת להגיד לך, חני, זה ממש נראה כמו תמונות. כמעט. זה קשה להאמין שזה ציור מרוב שזה מצויר טוב. תודה, תודה רבה. מה, תסביר לי קצת על הטכניקה הזו. זה ציור שנעשה בעיקר דרך התבוננות במודל. זה מתחבר לטכניקה של הציירים הקלאסיים מתקופת הרנסנס והברוק. למדתי את זה בבית ספר התחנה בתל אביב. זה ציור שכמה שהוא נראה ריאליסטי ומדויק, הוא בעצם מופשט, כיוון שהוא מתייחס לצבע כאל כתמים של צבע, ולא כאל ניסיון להעתיק את המציאות. פשוט ההתבוננות והדיוק בהנחה של הכתמים היא זאת שאחר כך יוצרת איזושהי אשליה שיש שם משהו. מדהים. כמה שנים את כבר מציירת? אני מציירת הרבה מאוד שנים, אבל בצורה מקצועית אני מציירת בערך 12 שנה. וואו. מי שרוצה לרכוש את הציורים המדהימים האלה, איך הוא יכול לעשות את זה? כי אותי את כבר סקרנת. תודה רבה. כן, הוא יכול לפנות לגלריית רוזנבך קונטמפוררי, שנמצא בירושלים. בשמחה. מדהים. איך היה באמת בטקס? אנחנו רואים עכשיו קצת תמונות. בכל זאת, כן. תקופת קורונה, פתאום חוזרים לראות בני אדם. כן, היה מאוד מאוד מרגש. המארגנים היו אגף לתרבות יהודית, מטעם המשרד להשכלה גבוהה ומשלימה. הם בחרו תאריך מדהים, ראש חודש ניסן, ומיקום מדהים, מרכז דיווידסון, ממש בין הר הבית לבין ניר דוד, זה היה מרגש מאוד מאוד. מדהים, מדהים. חני כהן זאדה, ישר כוח, ברכות על הזכייה בפרס הזה, ושרק תמשיכי לייצר כזאת אומנות מעוררת השראה. תודה רבה. תודה רבה, תודה לך. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, 18:00.